טעימה. אינכם מוזמנים לצאת מהמטוס. דודון. טוב, ביי חבר'ה, היה כיף לדבר איתכם, נתראה בקרוב. נתראה. אולי נבוא לבקר אצלך בפנימייה? כן, האמת שאני ממש אשמח. גם החברים שלי מאוד יופתעו. טוב, נדבר. נחשוב ביי. אולי זה יהיה באחת המשימות, נדבר. ביי. ביי. סליחה, גברתי, זוזי, אני צריכה לעבור. אני פשוט אברי, אני כאילו יושבת פה, אני לא רוצה לקום עכשיו, רגע. טוב, בסדר, מחכים לי נכד ובעלי, אז אני צריכה ממש למהר. אני רוצה אותך בכלל. עומריקוש, הנכד המתוק שלי. ביי. איזה אישה חי בסרט, אימא'לה, איזה אנשים יש בישראל? כן, ממש. טוב, אנחנו עכשיו הולכים למלון, אבל בבקשה שלא נהיה במכוניות שונות, כי בוא נהיה במכוניות שונות בבקשה. כן, תגמגמי ברור. אבל סליחה על מקודם, לא הייתי צריך לדבר ככה. בסופו של דבר את אחותי, ואני דווקא שמח שאת עשה איתי לאילת. כן, מקווה שלא בחרנו את המלון, כן? סתם, אני צוחקת. טוב, נתראה באילת? כן, נתראה. מונית, סליחה. כן, אני פה. את יכולה לבוא עליי? את פנויה בבקשה? אני רוצה לנסוע לאילת, כאילו למלון שלי. פנויה? כן, גברתי, בואי תיכנסי. טוב, אז מה את עושה פה באילת ב-12 בלילה? כן, איחרתי, הטיסה שלי היא קצת בדיליי, אז הגעתי די מאוחר. איזה כיף, מה את עושה באילת? טסתי עם אחי, משפחה? טסתי לבד, אבל במקרה פגשתי את אח שלי. יואו, איזה צירוף מקרים. רק אל תגידי לי שקנית מהאתר, את יודעת, אילת.com. למה לא? מה הבעיה בזה? כי זה תמיד מוכר לאחים או קרובי משפחה שטסים לאילת. אני לא כל כך מבינה אותך. תמיד בפרטים של האתר הזה מזהים אם יש עוד מישהו שמזמין, וכנראה שאח שלך הזמין קודם, ואז נכון קפץ לך מודעה על המחשב? כן. אז זה בדיוק, כי זה בעצם האתר רוצה שהאחים יתפגשו כדי לקרב בין אחים ומשפחה. אבל הטלפון אפילו לא יודע שאנחנו אחים. זהו, שהוא כן, לפי השם משפחה שאח שלך מילה, וגם המחשב. אבל יש עוד הרבה לוי במשפחה. בסדר. כאילו בישראל. רגע, לאיזה מלון את? אגמים. סבבה. 5 minutes later. את יכולה לצאת. שלום, הגעת למלון אגמים, אפשר לעזור? כן, אני רוצה את החדר שלי, אבל כאילו גם התמונות של המלון היה קצת נראה שונה. את הגעת למלון אגמים, מה השם משפחה שלך? כן, אנחנו בודקים לפי שם משפחה. אוקיי, לוי. הנה אני רואה. כן, את בדיוק הזמנת פה חדר. עכשיו קחי את המפתח שלה. איזה מפתח? לא יודע, איזה שתבחרי. אוקיי, אני אלך על הלב. אוקיי, הנה הלב בא אלייך. כן, הוא יודע להירכב. אימא'לה. טוב, תיכנסי, מתוקה. אימא'לה, מה זה איכס? איזה מגעיל פה. אימא'לה, מה זה? אימא'לה, ג'וק. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם ריי הייתה פה. אימא'לה, איזה מפחיד פה. אימא'לה, מה זה השירותים האלה? יש כאן גולגולת? איפה? אומייגאד. אני לא רוצה. ואיכס, מה זה? למה יש כאן מלא גולגלות ותמונות של גולגלות, ומה זה המקום המגעיל הזה, ולמה יש כאן מלא מנורות מגעילות ומקריפות ומלחיצות ומכוערות? שלום. תלך מפה. תרצה אולי לשתות מהשיקול הירוק שלנו? הוא רעיל? לא, מה פתאום? אני אוותר, תודה. יומה שלי, למה נדמת לי גולגולת? את בטוחה כי זה כבר ביד שלה. אוקיי, בוא נלך לראות את החדר. אני לא מאמינה שאני צריכה לישון פה. שתי לילות. אוי ואוי לי.